תתקרב, תעזוב את מי שעושה לך מרחק ממני, ואם זה אתה תעזוב, תיקח תרמיל ותיתן לי מכה בראש, אני רוצה לרצוח סממיות, להסתכל להן לתוך העיניים. אם יעל לא מתקשרת, אז אולי הלכה לסרט. דה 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 דה, לצייר עפיפונות של אלבונים, החוטים קצת מדי קצרצרים, אז אני עוזב ונותן לעפיפון להיות לבד. אולי כשיעוף יתגעגע אליי, ויפרוס כפותיו להתחבק איתי. להלחין את הזיעה שלי, כבר שכחתי שיש עצב בסיסי, שדיכאון זה לא מצב רוח רע, אבל אני לומד ושוכח תמיד להיות צורח. תתקרב, תעזוב את מי שעשה לך מרחק ממני, ואם זה אתה תעזוב, תיקח תרמיל ותיתן לי מכה בראש. לתוך העיניים, אם יעל לא מתקשרת, אז אולי הלכה לסרט. יאללה די דה דה, לצייר עפיפונות של אלבונים, החוטים קצת מדי